אנחנו נמצאים ברחוב לבונטין, פינת שביל האור. כמה מטרים פה בהמשך הרחוב נמצאת תוצאת מטר, שם יצא לאור ספרי האהבה. בספר הזה שלי, אהבה, אני כותב על האהבה הגדולה, האהבה השלמה, שקוראים לו אהבת האמת. ונדמה שזה מה שכולנו הכי מחפשים ורוצים בחיים שלנו. אבל לפני ששואלים מהי האהבה הזאת, אהבת האמת, אפשר לשאול אם היא בכלל קיימת. אולי מדובר רק באיזו המצאה הוליוודית, עכשווית, משהו קפיטליסטי שמנסים למכור לנו. אני חושב שלא. כבר לפני 3,000 ומשהו שנה, יעקב אהב אהבה כל כך גדולה ואמיתית את רחל, שהיה מוכן לעבוד בשבילה בפרך 14 שנה. לאורך ההיסטוריה כולה אפשר למצוא עוד אוהבים ואוהבות גדולים כאלה, אפילו שלא רבים מאוד. בבניין הזה בדיוק התחולל אחד מסיפורי האהבה הגדולים הללו, בין איתמר בן אבי, בנו של אליעזר בן יהודה, ללאה אבו שדיד. הוא היה צעיר, משכיל ועני, עורך העיתון העברי האור, כי היא הייתה בת למשפחה ירושלמית מיוחסת. הוא ראה אותה והתאהב בה במבט ראשון. כתב לה שירי אהבה לוהטים, אותם הוא פרסם בעיתון שלו. אבל המשפחה שלה התנגדה נחרצות לשידוך. איתמר, המאוהב, היה כבר על סף ייאוש. מהשירים שכתב עולה בבירור שממש כפסע בינו ובין שימת קץ לחייו. היישוב הקטן בארץ של אותם ימים עקב בדריכות אחר הדרמה הרומנטית הזאת, שהסתיימה לבסוף בחתונה. האהבה הגדולה שוב ניצחה. מהו טבעה של האהבה הגדולה הזאת שאני מכנה אותה אהבה? כך בשיחה הבאה.